שלום וברכה. השבת היא למעשה שבת ויקהל פקודי, שתי הפרשיות האחרונות בספר שמות. ובסיום הפרשיות הללו הציבור כולו קורא חזק חזק ונתחזק. עם כל הייחוד של השבת הזאת, שבת חזק, היא זוכה לתואר מיוחד, שבת החודש. כי המפטיר לא לקוח מפרשת ויקהל פקודי, הוא לקוח מפרשת בו בספר שמות, פרק י"ב, וידבר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, וכאן באים כל דיני הפסח, וכל מה שקשור לזכר ליציאת מצרים, המאורע המכונן שבזכותו נהיינו עם, קיבלנו תורה ונחלנו ארץ. תורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, חייבים את קיומם לחודש הזה. חודש ניסן בו נגאלנו ממצרים לפני כ-3,400 שנה. כל פרק י"ב בספר שמות מדבר על הדינים של הפסח, קורבן הפסח, המצות, איסורי חמץ, וכך גם ההפטרה של פרשת החודש. קוראים למפטיר את החודש הזה לכם ראש חודשים שהזכרתי משמות י"ב. ההפטרה מדברת על יחזקאל פרק מ"ה, מדבר על החודשים, על החגים ועל המועדים שהיו מתכנסים במשכן ואחר כך בבית המקדש, וכל הנוהלים ודיני הפסח, איסור חמץ, מצוות מצה, קורבן הפסח, כל זה מופיע פה. שבת החודש. זו שבת שהיא אחרונה מארבע הפרשיות שלפני פסח. הזכרתי בעבר כי שתיים מתוך ארבע הפרשיות אנו קוראים עוד לפני פורים. שבת שקלים, שקשורה לראש חודש אדר, למחצית השקל, תרומה לבית המקדש, ושבת זכור, שקשורה למחיית עמלק, זה קשור לנס פורים, כי המן היה מזרע עמלק. שתי פרשיות אחרונות מתוך ארבע קוראים אותן כבר לאחר פורים בהכנות לחג הפסח. בשבוע שעבר קראנו בשבת פרה, גם זו הייתה הפטרה של יחזקאל על לב בשר במקום לב אבן, על מים טהורים שיתארו אתכם כמו הפרה האדומה שמתארה טמאי מתים. והפרשה האחרונה, פרשת החודש, או בשבת ראש חודש, עם חודש ניסן ראש חודש חל בשבת, או שבת מברכין את חודש ניסן. כי פה כבר צריך להתכונן ממש לחג הפסח הממשמש ובא. אז הקריאה היא במפטיר, החודש הזה לכם ראש חודשים. אם לא הייתה יציאת מצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. אז לא היה לו עם ישראל נולד, לא תורת ישראל במעמד הר סיני שבאה בעקבות יציאת מצרים, ולא ארץ ישראל שניתנה לנו לאחר 40 שנה מאז היותנו לעם. אלה שלוש המורשות, תורה, עם וארץ, כתוצאה מהחודש הזה. וזו המשמעות של שבת החודש.